הנה שולחן ערוך, יורה דעה, סימן כזיים. הספיתו ההיא, יונה פרסונה תהנה סופה ופוגו ונוויסס. כקולור תהנה, אלמדו. אלמדו בלנקו. בלנקו. והדנטרו ההי, קרנה. Essa primeira um sinal para a gente não esmarir a ain, a gente não pensar do ser toma carne com leite. Procede pojo? Não. Por que não? Pojo se mete da rabaná, não nisso. Agora que a Fahim dijo de se está a pessoa comer na casa particular, e quer tomar um pouquinho סופה זה אלמדרה, קון קרנה, אין הקטה נצטצל נגון סניאל, איפה זה קונה. ולוסיסטיין אונוס דיאטה, איפובליקו, אי לכן תבר, כאן זה לכן תבר, את המעל, פורס אמוטיבה, נסית הכה, פונר, אונו סניאל, או דיסים לסניאל, זה לא קומר, לא חוץ. אי, תנם עושו און לייס, כל דבר שעשו מרית העין, אפילו בחדרי חדרים עשו, תראי, כזה כל זה, זה פוקר, כי נעשת את הפרוויציון, זה לפורמה כמו קומר לו אין מחיקו, נועס פורמה זה פרוויציון זה לתורה. וכקומר קרני, אידי ספוי תאמר רצ'ה, זה נועס פרוויציון זה לתורה, את פרוויציון זה רבנן. נועס רצ'ה, ספוי קרני, זאת אומרת פרוויציון זה רבנן. שיש זה רבנן, This is the chemed, cada cosa está prohibido de marita ain, está prohibido cuando está en público. Y si es de Rabanán, pero si es de Hadre Hadarim, puede comer. La ley, esta ley solamente es de marita ain de Oraita. Marita ain de Rabanán, sí puede comerlo adentro de la casa. Esto también es de chemed escrito, también el Kapachaim dijo, y así es la Lajá.